כן, אני מקווה רק שישמעו, מכיוון שיש כאן טונו של רוח. כן. אגיד כל מה אשר על ליבי, אני מרים, וכיף לי בטיול הזה. אחלה. החברה נחמדה, אחלה. וזהו, שיהיה לנו כיף. נדר. Salad you can have. Yes. As yes, you're with us. It is for my YouTube channel. Yes, Danny is occupied in the occupied territory. Danny is back. Okay. אבל זה וידאו, זה לא, זה תדברו, תציגו את עצמכם, תגידו, שלום, שמי, תתים, תתם. No, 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 she will come and meanwhile you will speak. Now you first. And your name is? My name is Atrantia. I'm a tour guide in Mongolia. Ah, thank you. And you are our tourist guide. Yes, and את האוכלים והאוכלות. אוקיי. אילנה? מה שאת רוצה להגיד. נפלא, תלמה? כל הכבוד לדני, כבוד ציין כל אחד רגע יופי מצוין תודה לכולכם, יש כאן מישהי שלא רוצה לדבר, אבל זה בסדר. לא כל אחד, לא, לא, גם אני מסתתר, אני מדברת, אבל לא רואים אותי. שזה נפלא ונהדר, וזו אורחות הצהריים שלנו בלב הערבה.